מגניבה! זו התוכנית הראשונה שלנו, האחת והיחידה. אנחנו עושים תוכנית כמו באנקרי, רק שונה. ועכשיו אנחנו רוצות, ואפשר לעשות כל מיני דברים מצחיקים. עכשיו אנחנו ריקוד חופשי. ועכשיו אנחנו רוצות להסביר לכם כמה דברים. קדימה, תצפו. הלו, כן. תאמרו לכולם להיכנס לאתר iCarly.com. מה? אין קליטה. תאמרו לכולם להיכנס לאתר iCarly.com. מה? אין קליטה. תאמרו לכולם להיכנס לאתר iCarly.com. זו תוכנית הראשית המגניבה. אוקיי. ועכשיו, במחיאות כפיים הכי טובות, קבלו את שי ואת ערן. אני צריכה להסתכל על הרגליים שלי. רגע, ערן יופיע את שי לידיים שלי, אוקיי? יאללה, אבא. שבי. אשם, תביא לה את הקוביות. לא, היא זורקת עליך פשוט. אבא בוא. טוב, בואי. אני אזור. ועכשיו, עכשיו אשתי אני אזרוק על אלעד את כל הקוביות. אם היא מתחת וזורקת את כולם, היא מקבלת ענק. אם אלעד כזה, אנחנו מקבל את הרשימים. אם אלעד מפסיד, הוא מקבל שופט בסוף המופע. רגע, איזה קפה? שלי. אוקיי. ועכשיו, ואישה מפסידה, מקבלת את זה. אחרים, ועכשיו, 50, 49, 48, 47, 46, 45, 44, 43, 42, 41, 40, 39, 38,